אדם צעירה, אבל עדיין מגיל 26 לגיל 16, סיפור שלא הוצאתי אף פעם, וככה התחיל ומצבץ פה, ואחר כך יכולתי באמת לעבוד על זה. הוצאתי חוויה של אלימות במערכת יחסים שהייתי בגיל 16, אחרי 10 שנים, וזה היה, זה הוקרת תודה ענקית, שזה הצליח ככה לפתוח לי את הדבר הזה ולהוציא את האמת שלי, כמו שאמרתי, את התחושות ואת הרגשות, פתאום הכל צף כזה, וצריכתי לדבר על חוויה נוראית. אבל כן, בזכות הכלי הזה, בזכות התרגיל שהיה באותו מקום בטוח, וספציפית עם המצלמה.